אלה הכהן בספר ומחה אל מי אמרים. אמר הקדוש ברוך הוא, שמי שנכתב בקדושה ימחה על המים. אפילו שזה חס ושלום לאו, אפילו שזה לאו, מותר לכהן למחוק את שם השם במים כדי להשקוט את הסוטה, כדי להראות לבעלה שהיא אישה כשרה, בשביל להשרות ביניהם שלום ולהחזיר אותם, להחזיר אותם לאן? לשלום ביניהם. ואמרו חז"ל, גדול השלום שכל הברכות הטובות והנחמות שהקדוש ברוך הוא מביאן על ישראל, חותמיהן שלום. כל הברכות והטובות שהשם יתברך נותן לעם ישראל, הם באים בחותמת של שלום. בקריאת שמע, אנחנו אומרים פורה סוכת שלום, כן? אחרי, זה ברכות קריאת שמע, כלומר אחרי קריאת שמע, קריאת שמע באמצע, ברכות קריאת שמע, אנחנו אומרים פורה סוכת שלום. בתפילה מה אנחנו אומרים? עושה שלום. בברכת כהנים מה אנחנו אומרים? וישם לך שלום. אין לי אלא בברכות, בקורבנות מיניים, שנאמר זאת התורה לעולה, למנחה ולחטאת ולשם, ולמילואים מול זבח, השלמים. גם זה מסתיים במילות, במילת השלמים, מילת שלום. וכן בפרטן אתה מוצא השלמים לבסוף, זאת תורת העולה, וזאת תורת המנחה, וזאת תורת החטאת. כל הקורבנות שם המפורטים אחד אחרי השני, וזאת תורת האשם, ואחר כך לבסוף, וזאת תורת זבח השלמים. למה? כדי לחתום בשלום. וכן בקורבנות ציבור אתה מוצא שלמים לבסוף, שנאמר אלה תעשו לאדוני במועדיכם, לבד מנדריכם ונדבותיכם, לעולותיכם ולמנחותיכם ולנזקיכם ולשלמיכם. ולא שלמים בכלל לדרים ומנדבותיהם, ומה תלמוד לומר ולשלמיכם? ולי שלומכם, שהשלמים שלום בעולם, שאין עושים שלום בין המזבח ובין הכהנים, בין ישראל לאבים שבשמיים, שלכולם יש חלק בהם. כן, השלמים, מי נהנה מהם מהשלמים? גם הכהנים אוכלים מהם, גם ישראל וגם המזבח. המזבח, זה מקריבים חלקים מהם לגבוה. לכן זה נקרא שלמים, שיש בהם שלום לכולם. האמורים והאדם למזבח. עכשיו הוא אומר לנו איך מחלקים את השלמים. האמורים והדם למזבח, חזה ושוק לכהנים, ואורה ובשרה לבעלים. ולפיכך נקראת זבח השלמים שהכל שלמים בה. לכן בניי יבואו זהירים במידה הזו לאהוב שלום ולרדוף שלום, מפני שאין קץ למתן שכרן של אוהבי שלום ורודפי שלום. והאלוקים איתה בינינו אהבה, אחווה, שלום ורעות. עכשיו אנחנו נעבור לגנאי שבמחלוקת. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. ואחר אשר הגענו עד כאן לספר בשבח מעלת השלום ובעליה, נספר בגנות המחלוקת ובעליה, כדי ליישרם אל השלום בעזרת שדי. דעו בניי כי מידת המחלוקת היא מידה סנועה מאוד בעיני המקום, שכל מקום שהמחלוקת מצויה אין טובה מצויה שם. זה הולמד מבריאתו של עולם, שבכל יום ויום נאמר בו כי טוב, וביום שני לא נאמר בו כי טוב. ולמה לא נאמר בו כי טוב? כך אמרו חז"ל, למה לא נאמר כי טוב בשני? לפי שבו ביום נבראת הגיהנום, שנאמר כי ארוך מאתמול תופתה. יום שיש בו תמול ואין בו שלשום, ולא עוד, אלא שבו נבראת המחלוקת, שנאמר ויהי מבדיל בין מים למים, שהבדיל בין מים העליונים למים התחתונים. ומהי מחלוקת שהיא לתיקונו של עולם וליישובו, אין כתיב בו כי טוב. מחלוקת שהיא לרבובו של עולם, על אחת כמה וכמה. אז בגלל שביום שני היה בו מחלוקת בין המים העליונים למים התחתונים, אלה הם הובדלו
היה ביניהם חציצה, עד עכשיו הם היו מעורבים, עכשיו הקדוש ברוך הוא חצץ ביניהם. חלקם שם למעלה, חלקם שם למטה. אז לא נאמר כי טוב, ולמה, למה הקדוש ברוך הוא הבדיל בין המים התחתונים למים העליונים? בשביל מה? בשביל ליישובו של עולם, ככה העולם יכול להתקיים. ובכל זאת לא נאמר כי טוב. אז אם חס ושלום יש מחלוקת שלי לא לשם שמיים, אז על אחת כמה וכמה שזה אין שם טוב, אין טובה שם. צורו כמה קשה המחלוקת, שכך אמרו חז"ל, בדין של מעלה אין קונסין אלא מבין 20 שנה ומעלה, ובדין של מטה מבין 13 שנה ומעלה. ואילו במחלוקתו של קורח, אפילו תינוקות בני יומן נבלעו בשול תחתית, שנאמר ונשיהם ובניהם וטפם וירדו הם וכל אשר להם חיים שאולה. ואמרו חז"ל, ארבעה נקראו רשעים ואלו הם, הפושט יד על חברו להקותו, ואפילו שלא יקעו נקרא רשע, שנאמר ויאמר לרשע, למה תקה רעך? הקית לא נאמר, אלא תקה. והלווה ואינו משלם, שנאמר לווה רשע ולא ישלם. ומי שיש בו עזות פנים ואינו מתבייש, שנאמר איזה איש רשע בפנם. ומי שהוא בעל המחלוקת, שנאמר סורו נא מאוהל אוהלי האנשים הרשעים האלה, ושניהם היו בדתן ובעבירם מחלוקת ועזות פנים. אז מה אנחנו רואים כאן? הוא אומר לנו שבית דין של מעלה לא קונסים אלא מבין 20 שנה ומעלה, ובית דין של מטה מבין 13 שנה ומעלה. כן, אם עכשיו היה חילול שבת בפרסיה בעדים והתראה, היה חילול שבת בעדים והתראה, אפילו לא בפרסיה. כן, והתריעו לו על המלאכה ואמרו לו שחייבים סקילה על המלאכה, הוא היה בגיל 13 ויום אחד, אז האדם הזה חס ושלום התחייב סקילה בבית דין של מטה. כן, בית דין של מעלה מקלים יותר. מה הכוונה? עד גיל 20 אם הוא עשה איזה חטא או משהו כזה, לא מחשיבים לו את זה כל כך כחטא. כן, יכול להיות שיש תיקונים מסוימים שהוא יעבור, אבל בית דין של מעלה לא מחשיבים לו את זה כל כך כחטא, עד גיל 20. אבל במחלוקת של קורח, אפילו התינוקות בני יומם נבלעו באדמה. בגלל המחלוקת, אפילו תינוקות בני יומם ירדו חיים שאולה. ועוד אומר לנו הרב, שחז"ל אמרו לנו, ארבעה נקראו רשעים. הפושט יד על חברו להקותו, אף על פי שלא יקעו, נקרא רשע. למדנו את זה ממשה, ויאמר לרשע, למה תקה רעך? לא אמר לו למה היכת רעך, אלא למה תקה רעך, למה אתה רוצה להקות את רעך. והלווה ואינו משלם. כן, אדם שהוא לוקח הלוואה ולא מחזיר אותה, זה אדם, חס ושלום, נקרא רשע, שנאמר לווה רשע ולא ישלם. אדם שלקח הלוואה, עשו לו חסד, הוא לא מחזיר, זה נקרא רשע. רבותינו קוראים לו רשע. תדאג להחזיר את מה שלווית. ומי שיש בו עזות פנים ואינו מתבייש, זה גם נקרא רשע. אם הוא אדם שאין לו בושה, מותר לו לקרות, איזה איש רשע בפניו, כתוב במקום אחר, מותר לקרות לאדם שמעיז פנים ולא רואה בושה, לקרות לו רשע בפניו אפילו. תגיד לו שהוא רשע בפניו. ומי שהוא בעל המחלוקת, שנאמר, סורו נא מעל או העולה האנשים הרשעים האלה, ואלו היה דתן ואבירם שחרחרו מחלוקת וריב. משה רבנו הלך אליהם בשביל לעשות איתם שלום, והם לא קיבלו, לכן נקראו רשעים. אומר לנו הרב, בני בואו ראו כמה מחלוקת עושה, שכן מחלוקת בנוטריקון, אם נעשה את זה ראשי תיבות, את המילה מחלוקת, מכה חרון, ליקוי כללה תכלית. כלומר שהמחלוקת מביאה כליה לעולם.
וכל המחזיק במחלוקת עובר בלב שנאמר ולא יהיה כקורח וכעדתו. לא, זה לב שאדם לא יחכה את מעשיו של קורח וכעדתו, שהוא עשה מחלוקות בישראל. ולא עוד אלא שראוי להצטרע. כתיב אחר כאשר דיבר אדוני ביד משה, לא. וכתיב אדם, אבנה ידיך בחיקיך. אמרו חז"ל, בשלושה מקומות ויתר הקדוש ברוך הוא על עבודה זרה, ולא ויתר על המחלוקת. ראשונה בימי דור אנוש, הם התחילו לעבוד עבודה זרה, שנאמר אז אוכל לקרוא בשם אדוני. ולפי שהיה ביניהם שלום, העריך להם הקדוש ברוך הוא. אבל דור המבול שהיה ביניהם מחלוקת, שהיו גוזלים וחומסים זה את זה, לא ויתר להם. שנאמר כי מלאה הארץ חמאס מפניהם וגומר. אז דור אנוש, הקדוש ברוך הוא העריך להם. למה? לא היה ביניהם מחלוקת, היה ביניהם שלום. אבל לדור המבול שהיה ביניהם מחלוקת, הקדוש ברוך הוא לא חיכה להם אפילו רגע. מיד נתן להם את ה... כמובן נתן להם הזדמנות לחזור 120 שנה, אבל אבל בסוף השמיד את כל הדור. שנייה בדור המדבר, כשבאו ישראל לידי מעשה העגל, מחה להם הקדוש ברוך הוא. אבל כשהיו באים למחלוקת, לא ויתר להם הקדוש ברוך הוא, שבכל מקום שאתה מוצא ואילונו, אתה מוצא שם מכה. וגדולה מכולם מחלוקתו של קורח. המחלוקת הכי גדולה זה מחלוקתו של קורח. שלישית, פסלו של מיכה. כן, הפסל של מיכה. מתוך שהיה שלום ביניהם, ניתן להם אורכה, שנאמר ויקימו להם בני דן את הפסל. ויונתן בן גרשום, בן מנשה, הוא ובניו היו כהנים לשבט הדני עד יום גלות הארץ. אבל כשנחלקו השבטים על שבט יהודה ובנימין, ולא היה בהם שלום, נעשו אלו פורענות לאלו. אז זה עוד מקור להראות שהקדוש ברוך הוא מעריך אפילו על עבודה זרה, הדבר הכי חמור בעולם, אם יש שלום. אבל אם אין שלום, הקדוש ברוך הוא מיד, השם הרחם, מביא פורענות. כשהיו אלו חוטאים, היה הקדוש ברוך הוא מביא את אלו פורעים מהן. וכן כשהיו חוטאים אלו, היה הקדוש ברוך הוא מביא את אלו פורעים מהן. שנאמר, ויעקו בני אביה ועמו מכה רבה ויפלו חללים ישראל, 500,000 איש בחור, השם הרחם. ואומר, ולא עצר כוח ירובעם עוד בימי אביהו. וכשחטאו יהודה ובנימין, באו עשרת השבטים ופרעו מהם, שנאמר ויהרוג פקח בן רמליהו ביהודה 120,000 ביום אחד. כן, אז רואים מכאן שאפילו מחלוקת שהיא השם מרחם, אפילו דוגמה המחלוקות שיש היום זה דבר לא טוב. אם היה אפילו שיש מחלוקת, כן, מחלוקת גדולה מאוד, יש היום, רואים כיתוב גדול, יש את מצד אחד את אלו שמחזיקים בעירת השם, מצד שני השניים הגיעו לבורות עצומה ונוראה. כן, יש כאלה שלא יודעים אפילו זהות יהודי, הם לא יודעים להגדיר זהות יהודי לפי ההלכה, הם מגדירים זהות יהודי לפי הבטן שלהם, והם רודפי התורה גם כן, האמת שהם רודפי התורה. אבל אם לא היה, אם דוגמה, היה הכל מתנהל בדרכי שלום, היה ברכה יותר גדולה. אם היה אפשר ללבן את הדברים על ידי דרכי שלום, היה ברכה יותר גדולה. כי דרך המחלוקת מביאה לא עלינו פורענויות. והקדוש ברוך הוא ירחם על עם ישראל, כי מסתם מכוונים יותר לשם שמיים, מכוונים יותר לשם שמיים. בניי, בואו ראו כמה קשה המחלוקת בדור המבול, בדור הפלגה. בדור המבול, מה הוא אומר? וירא אדוני כי רבה ראת האדם בארץ וגומר. ובדור הפלגה, מה הוא אומר? הבה נבנה לנו עיר ומגדל וראשו בשמיים. ואמרו חז"ל בהגדה, איזהו קשה, זה שאומר למלך רואה אני או אתה בפלטין. או זה שאומר למלך, לא אני ולא אתה בפלטין. אמור, מעתה זה שאומר, או אני או אתה בפלטין.
כך דור המבול אמרו, מה שדאי כי נעבדנו, מה נועל כי נפגע בו. דור הפלגה אמרו, לא כל אמנו לברור לו את העליונים ויתן לנו את התחתונים, אלא בואו ונעשה לנו מגדל וניתן עבודה זרה בראשו וניתן חרב חדה בידה. ותהיה נראית כאילו עושה אמו מלחמה, חס ושלום. אותן לא נשתער מעין פלטה, ואלו נשתער מעין פלטה. אל הדור המבול לא נשתער מעין פלטה על ידי שהיו שטופים בגזל והייתה מריבה ביניהם, אבל אלו על ידי שהיה שלום ביניהם והיו אוהבים זה את זה, כעניין שנאמר ויהי כל הארץ שפה אחת ודברים אחדים, לפיכך נשתער מעין פלטה. כן, פה הוא שואל הרב, הוא מביא לנו הוכחה כמה רעה המחלוקת. אומר לנו הרב שהיו שני דורות שנהנשו, היה את דור המבול ואת דור הפלגה. ומה ההבדל ביניהם? דור המבול אמרו לקדוש ברוך הוא, לא אנחנו ולא אתה, מה הכוונה? אנחנו לא מכירים אותך, אין לנו עסק איתך. לא אנחנו ולא אתה בפלטים, כן? אבל דור הפלגה מה אמרו? או אנחנו או אתה. כלומר, מי יהיה מלך בעולם? או אנחנו או אתה? אמרו, אנחנו עכשיו נבנה מגדל ונשים בראשו עבודה, חס שלום, הם אמרו ככה, נשים בראשו עבודה זרה, כלומר, נמליך עבודה זרה ולא אותך, השם ירחם. מי יותר קשה? ודאי דור הפלגה, שרצו חס ושלום לשים עבודה זרה בראש. ומה ההבדל ביניהם? הוא אומר, דור המבול קיבל עונש כליה, לא נשאר מהדור הזה כלום, חוץ מנוח ובניו ומשפחתו, לא נשאר מהדור הזה כלום, הדור הזה נמחק. של נוח ובניו. ואילו דור הפלגה נפוצו לכל עבר, לא נמחקו. איך יכול להיות דבר כזה? הרי חטאם של דור הפלגה היה הרבה יותר כבד, היה חטא של עבודה זרה. אלא אומר לנו הרב, כאן היה מחלוקת וכאן לא היו מחלוקת. בדור הפלגה הם היו כולם מאוחדים, כולם באו, כל העם שפה אחת ודברים אחדים, באו כולם ביחד. אז היה ביניהם אהבה, אפילו שהתכוונו לעשות דבר חמור ביותר, לא נכחדו. כי הסגולה של השלום שמרה עליהם. אבל דור המבול, שלא היו מאוחדים, השם ירחם, נמחק כל הדור. כלומר, הסגולה של השלום הייתה חסרה, אז אפילו שאבונם הוא מעט, הוא פחות, אפילו אחי, הם נמחקו. ועוד אמרו, כן, עוד אמרו, קשה היא המחלוקת, אפילו כדי לעשות סייג למצוות, שכן מצינו בבני גד ובני ראובן, שאמרו לו למשה, יותן את הארץ הזאת לעבדיך לאחוזה. ומפני מה בחרו אותה? מפני שהיה להם מקנה הרבה, והיו מבקשים להתרחק מן הגזל ומן המחלוקת. ולפי שפרשו הם ישראל תחילה, הם גלו תחילה. שנאמר ויער אלוהי ישראל את רוח פור, פול, מלך אשור וגומר, ויגלם לראובני ולגדי ולחצי שבט מנשה, ויביאם לחלך וחבור, והרה ונהר גוזן עד היום הזה. והרי דברים קל וחומר. ומה אלו שפרשו מאחיהם לשם שמיים? לא מתוך שנאה ואיבה, אלא כדי להתרחק מן הגזל ומן המחלוקת. כך נהנשו, הפורשים מחבריהן, מתוך שנאה ותחרות ומחלוקת, על אחת כמה וכמה. ואמרו חז"ל, קשה היא המחלוקת כדור המבול, שנאמר במחלוקתו של קורח, קריה, טוב, זה עוד עניין. זה עוד עניין, אבל נקרא אותו כבר. ואמרו חז"ל, קשה היא המחלוקת כדור המבול, שנאמר במחלוקתו של קורח, קריה מועד אנשי שם. ונאמר בדור המבול, הם הגיבורים אשר מעולם אנשי השם. אז קודם כל אנחנו רואים עוד ראיה, כמה קשה המחלוקת. בני גד ובני ראובן, מה שהם ביקשו, כן, את עבר הירדן המזרחי, כל מטרתם הייתה אלה שם שמיים. לא רצו שיהיה ביניהם מחלוקת. למה שגרים צפופים ויש הרבה צון, גרים צפופים, אז הצון של זה אוכל מזה וזה אוכל מזה. רצו להתרחק מזה, לקחו ארץ גדולה, שיהיה להם הרבה שטח למראה, ועל ידי כן, הם לא היה להם בעיות של גזל ואיבה וכל הדברים הללו. כלומר, הכל לשם שמיים התכוונו. מכל מקום שהיה גזירת המלחמה,
מי הוגלה ראשון? הראובני והגדי. למה? כי הם סוף סוף המעשה שלהם עשה חלוקה, מחלוקת. אתם עם ישראל נכנסים, אנחנו יושבים פה, אתם בתוך ארץ ישראל, אנחנו כאן. ואפילו שעזרו להם במלחמה, לא עזבו את אחיהם להילחם לבד, עזרו להם במלחמה, ולא רק שעזרו להם במלחמה, החמירו על עצמם שעד שעם ישראל לא התיישבו, הם לא חזרו למקום שלהם. חיכו עד כיבוש וחלוקה. אפילו אחי, נהנשו. למה? סוף סוף היה פה איזה מחלוקת. עוד אומר לנו, קשה היה מחלוקת כדור המבול. נאמר במחלוקתו של קורח כראיה מועד אנשי שם, ונאמר בדור המבול, הם הגיבורים אשר מעולם אנשי שם. אז אנחנו רואים שישבו את קורח לדור המבול. קורח ועדתו לדור המבול. כן. קשה היא המחלוקת שהיא מביאה לידי סכנת נפשות, שעל ידי מריבה שהייתה בין רועה מקנה אברהם ובין רועה מקנה לוט, נתפרדו זה מזה ונתגלגל הדבר, והלך לוט לסדום וכמעט שעבד עם... בזה שלוט נאלץ להיחלק מאברהם בגלל אבונותיו, כמעט שהוא שמד עם סדום. קשה היא המחלוקת שהיא מביאה את האדם לידי מלכות, שנאמר כי יהיה ריב בין האנשים וגומר, אין שלום יוצא מתוך מריבה. והיה עם בין הכות הרשע, מי גרם לו ללכות? הווה אומר המחלוקת. כן, לפעמים יש מחלוקת בין בני אדם, הם מגיעים לבית דין, ואחד מהם לפעמים רשע, ואז הוא צריך ללכות. מי גרם לו ללכות? המחלוקת שהוא עשה עם חבר שלו, הוציאה אותו חייב בדין. קשה היא המחלוקת שהיא מביאה לידי מיטה, שנאמר וכי ינצו אנשים ונגפו אישה הרע, ואם אסון יהיה וגומר. מי גרם לה? הווה אומר המחלוקת. ואמרו חז"ל, מותר לומר לשון הרע על בעל המחלוקת, ומה הטעם? ואני אבוא אחרייך ומילאתי דברייך. ומפני מה נהרג אדוניה בן חגית? הילה מצאו על שטבע אבישג השונמית, שבעבור כך לא היה חייב מיטה, אלא שמבקשים להתיר דמן של בעלי מחלוקת, לפי כך מצאו לו העילה הזאת. אז קודם כל אנחנו רואים שהמחלוקת מביאה לידי מיטה. כן, אם עכשיו היו שני אנשים רבים, הולכים מכות, השם מרחם, מנסים אחד לפגוע בשני, ובטעות נתנו מכה לאישה הרע, אז תלוי, אם נפלו ילדיה, אז הוא ישלם דמים של ולדות לבעלה. אבל אם האישה עצמה מתה, אז הוא חייב מיטה, אותו אחד שהרג את האישה, הוא חייב עליה מיטה. בגלל המחלוקת הוא הגיע לדבר הזה. ועוד אומר לנו הרב, מותר לומר לשון הרע על בעלי המחלוקת. אם האדם הוא כל הזמן מחרחרי ומחלוקת, מותר לומר עליו לשון הרע. כמו שנאמר, ואני אבוא אחרייך ומילאתי את דברייך. שם הסיפור עם דוד המלך, עם אבישג, עם בת שבע. בת שבע נכנסה לומר, אתה הבטחת לשלמה בני למלוך. למה הוא לא, למה אדוניה בן חגי רוצה למלוך? ואז בא הנביא והשלים את דבריה. ומפני מה נהרג אדוניה בן חגית? כן? אדוניה בן חגית רצה להתחתן עם אבישג השונמית, שהיא הייתה אשת אביו. מה היא הייתה? פילגש. לא היה חופה וקידושין, וגם לא היה... אז מי, זה מה שאומר לנו, חזק וברוך, חזק וברוך. אומר לנו הרב, על שטבע את אבישה כשונמית, שבעבור כך לא היה חייב מיתה. לא היה חייב מיתה, למה? היא לא הייתה אשת אביו, היא לא הייתה מעריות. אלא שמבקשים להתיר דמם של בעלי מחלוקת. לפיכך מצאו לו העילה הזאת, בגלל שאדניה בן חגית רצה למשוך אחריו את העם למרד. רצה לקחת את המלוכה בכוח, כן, בלי שאבא שלו ימליך. בגלל זה הוא לקה... איזה כדורכים. תודה רבה.